או לא? לא, אני אבוא לבד. טוב, בסדר, אז אני לא מחכה לך. לא, אבל תהיי זמינה. מה זה? איזה תפוקה! די. תרי. איך? למה חיברת את זה? ראית את זה? תרי לי. רגע, בואו, בואי רגע. שנייה. זהירות. רגע. תרגי. אני לא רוצה עוד פעם. תקשיבי. אני קובעת לנו עכשיו, בן עמי, אנחנו עושות לך שם, תופרות לך שם פינה, את מראה את זה, כולם מתקשרים וזה, מה אתם מסתרגלות, מה זה, זה, זה. מחר אנחנו עושות על זה טונות. של כסף. אין מצב. תקשיבי. ג'יזס. אני... פאקינג מוטציה. זה הולך להיות היתרון שלך. אוף, מי ירצה בכלל לגעת לי בעולם הזה? יש לי אשמת עצות של הזין. וואי, וואי. איזה חלום רע. איזה סרט של חלום רע. ג'יזס.